Ja. שילך אחורה, מה הבעיה? שיצלם מאחורה. ראש הממשלה, רק רגע, אדוני. יופי, תודה רבה. שר התחבורה ישראל כץ, יושב ראש מועצת רשות שדות התעופה אליעזר מרום, צ'ייני, מנכ"ל רשות שדות התעופה יעקב גנות, ראש העיר אילת, איזה יום חג לאילת, מאיר יצחק הלוי ותושבי העיר אילת, עובדי רשות שדות התעופה, וכמובן בהתרגשות אדירה, טל יפתח ונועה רמון ובני משפחת רמון, ביום ההיסטורי הזה, לפני רגע קט, כאן מעבר לפינה, נתנו עץ באדמת המדבר, וכעת אנחנו נושאים מבטנו מעלה לשמי הערבה. החזון הציוני מתגשם כאן מן המסד עד הטפחות. נעיצת שורש בקרקע המולדת, ובד בבד נסיקה לפסגת ההצלחה על כנפי מעוף גדול. היום השלמנו מפעל לאומי. שנים של עבודה, השקעה כבירה. שדה התעופה רמון ישמש את הדור הזה ואת הדורות הבאים. אנחנו נוטעים, אנחנו בונים, אנחנו מפתחים את מדינת ישראל למען ילדינו, נכדינו, נינינו. פה בתמנה מתגשמים שלושה יעדים לאומיים עיקריים. הראשון, קידום התעופה הלאומית. השני, הפרחת הנגב והערבה. השלישי, הוספת נדבכים לבניין יחסינו עם מדינות העולם. רעיון התעופה העברית ליווה את תהליך התחייה של עמנו עוד מימי הרצל. הרצל דיבר וחזה שכלי טייס ישייטו במרום בשמי העולם ובשמי ארצנו. ההיסטוריון הנודע, פרופסור יוסף קלאוזנר, שהיה אחד המורים של אבי, אני זוכר אותו מילדותי, כתב בשנות ה-30, היו ימים שבהם הביטוי אנשי אוויר שמבזבזים את זמנם על עסקי אוויר, לופטגישפט, היה שם גנאי לאומה. אבל עכשיו הפכנו לחלוצי תעופה, לאנשי אוויר, במובן הנאה של מושג זה. כיום אנו מרחיבים את מהפכת התעופה עשרות מונים. יש לנו תעופה אזרחית שמצטיינת ומתרחבת בכמות ובאיכות. יש לנו כמובן גם תעופה צבאית עוצמתית בדמות חיל האוויר על יכולותיו האדירות. אמש עלם חיל האוויר בעוצמה במטרות איראניות בסוריה, לאחר שאיראן שיגרה משם טיל לעבר שטחנו. איננו עוברים לסדר היום מול מעשי תוקפנות אלה, מול ניסיונות איראן להתבסס צבאית בסוריה, ומול ההצהרות המפורשות של איראן, שבכוונתה להשמיד את ישראל
כפי שאמר רק עכשיו מפקד חיל האוויר של איראן. אנו פועלים גם נגד איראן וגם נגד הכוחות הסורים שמסייעים לתוקפנות האיראנית. מי שמנסה לפגוע בנו, אנו פוגעים בו. מי שמאיים להשמיד אותנו, יישא במלוא האחריות. ובאשר לתעופה האזרחית, שדה התעופה החדש הזה מתווסף לנתב"ג, לוד, ומתווסף בעצם כתוספת אזרחית הראשונה של שדות תעופה למדינת ישראל. הוא יהיה מוקד שוקק פעילות של טיסות פנים וטיסות חוץ. הוא גם ייתן לנו עוד יכולות אסטרטגיות חשובות בזמני שגרה, ובהתאם לצורך בזמני חירום. הוא מוסיף שדה אזרחי נוסף למדינת ישראל, כדי שעורק התעופה האזרחי החיוני כל כך לתפקודה של מדינה מודרנית, כדי שהעורק הזה לא ינתק. התאמנו את האורך של מסלולי המראה והנחיה לכל מטוס, ולא משנה מה גודלו. ציי מטוסים יוכלו להגון כאן ולהמריא מכאן לקצות תבל. היעד השני בחזון שלנו הוא הפרחת הנגב. אנו משנים את פני הנגב בצורה מרחיקת לכת, באמצעות סלילת כבישים, פריסת מסילות רכבת, הורדת יחידות צה"ל דרומה, בנייה מואצת בערים, עיבוי יישובים ודאגה לאיכות החיים של מאות אלפי התושבים, יהודים ולא יהודים. תמצית המדיניות שאני דוגל בה היא השקעה ממשלתית בתשתיות עם עידוד השקעות הון מצד יזמים פרטיים. זה שילוב כביר, הוא מה שמחולל את כל השינוי. זה חזון הנגב שלי, זה גם חזון הגליל שלי. שילוב של השקעות ממשלתיות והשקעות פרטיות יחד, זה יוצר את הפריחה ואת השינוי. נמל תעופה רמון ייתן תאוצה נוספת עצומה בהיקפה לנגב, לערבה, לעיר אילת. 70 שנה אחרי הנפת דגל הדיו באום רשרש, השער הדרומי של המדינה מקבל תוספת כוח בתחבורה, במסחר, בתעסוקה, בתיירות, בנגישות מוגברת אל פנים הארץ ובדילוג קל לחוץ לארץ. אילת וסביבתה תהיינה עוגן של שגשוג, ושמחתי, אדוני ראש העיר, לשמוע שהתיירות באילת, ואילת מדורגת יותר ויותר בדירוג הבינלאומי העולה. אבל לכל זאת, זה רק ההתחלה. לכל זאת יש תנאי מקדים, והתנאי הזה הוא הבטחת הביטחון. כולכם יודעים מה חוללנו בנגב גם בשטח זה. הגדר שהקמנו בגבול מצרים לאורך למעלה מ-200 קילומטר בלמה כליל את המסתננים מסיני. הגדר המזרחית בערבה היא כאן מאחורינו, כולל סביב שדה התעופה, תיתן לנו בשילוב אמצעים נוספים מעטפת הגנה מפני איומי הטרור של האסלאם הקיצוני. אנחנו נשלים את הגדר לאורך כל הגבול המזרחי שלנו. בעצם נקיף את מדינת ישראל בגדרות ההגנה, ואנחנו גם נאפשר כביש מהיר מאילת עד מטולה, וקשר רכבתי וקשר כבישי ללא רמזורים, כמו שנהוג במדינות העולם. הגיע הזמן. ובאשר ליעד השלישי, הנמל החדש יעצים את הפריחה חסרת התקדים ביחסינו הבינלאומיים. ישראל הופכת בשנים האחרונות ליעד תיירותי מבוקש. ב-2018 ביקרו אצלנו למעלה מ-4 מיליון תיירים, זה שיא של כל הזמנים. הם הכניסו למדינה 22 מיליארד שקל, רק בשנה הזאת. שיעור הישראלים שיוצאים לחו"ל אף הוא שובר שיאים, הן בזכות העלייה ברמת החיים, הן הודות למדיניות השמיים הפתוחים שהנהגנו יחד ישראל לפני 6 שנים. ולכך מצטרף כמובן שיתוף הפעולה המתהדק בינינו למדינות באסיה, באפריקה, בעולם הערבי או בעולם המוסלמי. אני חזרתי בלילה מצ'אד, קיוויתי לנחות כאן, אבל אמרו לי שאני אחכה כמה שעות, אז באנו מהצפון. אבל יבואו כאן מטוסים מהדרום, מהמזרח וגם מהצפון. יש שינוי עצום בנגישות של ישראל ובמעמדה הבינלאומי. אנחנו פותחים אפשרויות חדשות לטיסה מעל ארצות
באזורי מפתח, נתיבי הטייס מתקצרים ועלויות הטיסה מופחתות. אני מקווה שאנחנו נוכל בקרוב לטוס דרך כאן וגם ישירות מנתב"ג לאפריקה בטיסה מקוצרת ממצרים לצ'אד, משם אפשר להמשיך כמובן לברזיל, למדינות דרום אמריקה. ישראל נפתחת לעולם, היא לא קצה מבודד, היא הופכת להיות למדינת ציר, קוראים לזה הב במונחים בינלאומיים. ובכן, שלושת היעדים הללו, קידום ענף התעופה, פיתוח מרחבי הנגב והמשך התנופה בקשרי החוץ שלנו, מתאגדים יחד והם באים לביטוי בנמל רמון, ששמו מנציח את יקירי העם אילן ואסף רמון, זיכרונם לברכה. כטייס בחיל האוויר, אילן השתתף בתקיפת הכור הגרעיני בעיראק ב-1981, כי הוא האמין שעלינו למנוע שואה נוספת. כאסטרונאוט במעבורת החלל קולומביה, הוא ייצג אותנו בגאווה אין קץ מחוץ לגבולות כדור הארץ. אין מישהו שזוכר את האימונים שלו, את הדברים שלו, את ההמראה שלו השמיימה, שלא נתמלא בגאווה כבירה, גם על כברת הדרך הזאת שעשתה מדינתנו, שעשו טייסנו. אסף, שהלך בעקבות אביו, הגשים את חלומו להיות טייס. הוא שאף למצוינות בכל תחנות חייו, אבל לדאבון ליבנו, הוא נספה בטיסת אמון. והכאב היה כביר, והורגש בכל לבבות העם. ולא תמיד הכאב הלאומי שווה לכאב האישי, אף פעם אי אפשר להשוות לגמרי. אבל אני חושב שרונה יקירתנו, וגם בני המשפחה הרגישו את עוצמת הצריבה בלב העם מהאסון הכפול הזה. רונה, ממנה נפרדנו בחודש שעבר, זכתה להשתתף בטקס של קריאת הטרמינל על שם אהוביה. התעלות הרוח שלה, שניצבה ממש כאן, נוסכת בנו השראה מתמדת. נזכור לעד את אילן, את אסף ורונה, ותמיד נעמוד ונוסיף לעמוד לצדכם, טל, יפתח ונועה. ידידיי, בעוד כמה ימים, כשאולמות הנוסעים יתמלאו, כשגלגלי המטוסים ירוצו על המסלול, כשבשמי תמנה תפצע תנועת הלוך ושוב, ליבנו יתרחב משמחה. הבאנו ברכה למדינת ישראל, הזנקנו את הנגב לעתיד חדש, עשינו צעד ענק בתולדות התעופה הישראלית. נגביה עוף, נרחיב כנף, מאופק לאופק. חג שמח לכם, חג שמח לאילת, חג שמח למדינת ישראל. תודה רבה לכם. תודה רבה לראש הממשלה ושר הביטחון בנימין נתניהו.